אתה מוזמן להישאר איתנו, כי הסקר הבא ודאי יעניין אותך. מבצע צוק איתן עדיין לא נגמר, אבל כבר עכשיו נראה שרק מעטים בציבור מאמינים שהוא יצליח לחזק את הביטחון בדרום. מסקר חדשות 10 שנערך באמצעות מכון שריד בהנהלת דוקטור מירי ויוסי שריד עולה כי 37% מהציבור מאמינים שהמצב הביטחוני הוא רע, 47% מאמינים שאין שינוי, ורק 19% מאמינים שהדרג המדיני והצבאי הצליחו לחזק את ביטחונם של תושבי הדרום. שאלנו גם האם יש להקים ועדת בדיקה לבחינת התנהלות הצבא והדרג המדיני. אחוז ניכר של נשאלים, 36%, תמך בהקמת ועדה שתבחן מחדלים שהראו לכאורה לפני המבצע ובמהלכו. 51%, הרוב, סבורים שאין צורך בוועדה כזאת, ו13% השיבו שאינם יודעים. משתתפי הסקר נשאלו גם האם קריאתו של הרמטכ"ל לתושבי עוטף עזה לשוב לבתיהם הייתה מוקדמת מדי. רוב גדול מאוד, 83% השיבו כן, התבטאות הרמטכ"ל אכן הייתה מוקדמת. רק 11% סבורים שהקריאה הזו הייתה במקומה. רביב דרוקר חוזר אלינו, מה אתה מסיק מתוצאות הסקר הזה? תראי, חוץ מהרמטכ"ל שסופג באמת מכה קלה בכנף, אגב, הערכה אליו בקבינט, אני חייב לומר לך, היא לא כמו הערכה עצומה בציבור, אבל זה לפעם אחרת. אני חושב שהדרג המדיני, סך הכל צריך להיות די מרוצה מזה. נדמה שהציבור, למרות שלא נותן ציונים גבוהים לתוצאות המבצע או לתחושת הביטחון של תושבי הדרום, בנקודה שהכי חשובה לנתניהו, בנקודה שוועדת חקירה, כאילו הציבור עדיין תחת טראומת וינוגרד, לא רוצה עוד טריבונלים ועוד ועדות חקירה, אבל לפחות כרגע הוא נגד הדבר הזה. יכול להיות שאחר מכן יתגלו דברים נוספים, וזה הדבר הכי חשוב לראש הממשלה, שבעצם רחוק מאוד מתאריך הבחירות, לפחות כל עד הן לא מוקדמות. הערב גם מציג השר יאיר לפיד יוזמה חדשה לאיזו ועידה בינלאומית לפירוז עזה, שלי נראית גם לא מנותקת מהסקרים שלא מחמיאים לו לאחרונה, ואני אגיד לך למה, מכיוון שמפגש כזה צפוי ממילא ב-24 בחודש בניו יורק, בקווים דומים להפליא ללפיד, למה שמציע לכאורה לפיד, ואז לא ברור למה לפיד תופס טרמפ על היוזמה הזאת, ומה בדיוק אמור להיות הערך המוסף של שר האוצר של ישראל במפגש של מדינות תורמות כמו ארצות הברית, נורווגיה והאיחוד האירופי. רביב, תודה.